פז רובינסון, שביקר בסניף יד שרה ברעננה לרגל 45 שנות פעילות של הארגון המקסים הזה, והכיר את המתנדבים שעוסקים במלאכת קודש ועובדים למען שיקום ושיפור איכות החיים של המטופלים. יד שרה. סניף רעננה הוא אחד הסניפים הגדולים בארץ. הוא התחיל במבנה שלו היום לפני 15 שנה, והוא משרת את תושבי רעננה והסביבה, אם זה בהשאלה, אם זה מרכז התצוגה שיש לנו כאן, שאפשר להגיד, מרכז התצוגה הוא חלק מההשאלה, זאת אומרת, אין לנו פה חיבור, אין לנו חילוק. מי שבא לקחת ציוד, אנחנו ישר מראים לו, תראה, אתה צריך כיסא גלגלים? רגע, איך תסתדר בשירותים? איך תסתדר במקלחת? איך תסתדר במיטה? זה לא רק נשאר בציוד הפרטי שהוא לוקח, אלא מעבר לזה, הוא לוקח עוד דברים, ישר על המקום הוא רואה אותם. יש אנשים שמטופלים בבית לוינשטיין, עבר הזמן שיקום, שבן אדם עבר אירוע מוחי, מקבל שיקום בבית חולים, עובר את הזמן שיקום שלו, הוא אמור לחזור הביתה. שזה יש לנו קומה מעל, יש לנו מרכז יום שיקומי, שהמרכז יום שיקומי לוקח את החבר'ה האלה ונותן להם מסגרת יומית. התאהבתי במקום כי האנשים פה מדהימים. אנחנו ממש כמו משפחה שנייה. אני אתן הכל לפה. אנשים שמגיעים לפה זה אנשים אחרי אירוע מוחי. אנשים עם מחלות כמו טרשת נפוצה, פרקינסון, ניוון שרירים. והם מגיעים לפה בעיקרון לשיקום יום, לעשות שלוש פעילויות ביום שאנחנו מאמינים בהם. מה נותן לך כאן השיקומון הזה? כשאתה מגיע לכאן, מה זה עושה לך? אני מגיע פעמיים בשבוע, זה נותן הכל. חברה ופעילויות מכל הסוגים כמעט. אם לא היה לך את המקום הזה, היה חיסרון מאוד גדול בחיים? חיסרון מאוד מאוד גדול. הייתי נשארת בבית, לא עושה כלום. זה מאוד, בלי המקום הזה לא הייתי אני. אני הגעתי למצב כזה שיש לי בבית סטודיו, ואני מצייר כל ה... הידר שלי מלא תמונות. אני חובב נגרות. אמרתי שזו התרומה שלי תהיה, לעשות יצירות מנגרות, צעצועים בעיקר לנכדים, או חפצים קטנים לשימושים, שהמשוקמים ישייפו, ילדשו, יצבעו, ויקחו לנכדים. ואתם יודעים מה הדבר כזה עושה למשוקם שהוא פגוע יד, או רגל, או מוח? או דיבור שהוא מביא הביתה צעצוע לנכד. ומגיעים בין פעמיים לשלוש בשבוע על ידי הנכוניות של יד שרה, שמביאים אותם בכיסאות גלגלים מהבית לפה. הם מבלים פה, ובעצם לצערי זה המקום היחיד שיש להם, כי אין שום מסגרת בחוץ שמיועדת לאנשים האלה. יש לנו מתנדבים מכל הקשת של עם ישראל, שעושים את העבודה באמת מהלב, אם זה חבר'ה שיצאו לפנסיה, וגם היום סתם יש אנשים שגם לפני שהם יוצאים לפנסיה הם רוצים לבוא ולתת כמה שעות בשבוע, לא רק בשביל פרנסה, לתת משהו מהלב. אני עשיתי את השניצלים, סלט גזר, עם קולרבי. מה זה עושה לך כשהמטופלים, הפציינטים באים אלייך ואומרים לך, תשמעי איזה אוכל את מכינה, דליקטס, ללקק את האצבעות? כל, אפילו אם אני חולה, הוא כואב לי הרגליים, כואב לי הראש, אני באה לפה. לי חשוב שהם מאושרים ולהם טוב, ושמה שאנחנו עושים זה מצליח. אז זה הכיף והטוב שאני מקבלת כל יום, ובשביל זה אני פה ונהנית גם כל יום. אם אנחנו נחייך למען עם ישראל, לעם ישראל, הוא יקבל את החיוך חזרה. עם ישראל כולו יקבל את החיוך הזה, כולו יקבל את הלב הזה, ועם ישראל יהיה יותר טוב. תודה רבה.